שמע בני מוסר אביך, ואל תטוש תורת אמך. תתנהר תמיד לדבר כל דבריך ונחת לכל אדם ובכל עת. ובזה תנצל מן הכעס, שהיא מידה רעה לאחתי בני אדם. וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל הכועס, כל מיני גהינם שולטים בו, שנאמר, והסר כעס מלבך, והעבר רעה מבשריך. ואין רעה, אלא גהינם, שנאמר, וגם רשע ליום רעה. וכאשר תנצל מן הכעס, תעלה על לבך מידת הענבה, שהיא מידה טובה מכל המידות טובות, שנאמר, עקב ענבה יראת אדוני. ובעבור הענבה, תעלה על לבך מידת היראה, כי תיתן אל לבך תמיד, מאין באת, ולאן אתה הולך, ושאתה רימה ותולעה בחייך, ואף כי במותך. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני מלך הכבוד, שנאמר, הנה השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך, אף כי ליבות בני אדם. ונאמר, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום אדוני. וכאשר תחשוב את כל אלה, תירא מבוראך, ותשמר מן החטא, ובמידות האלה תהיה שמח בחלקך. וכאשר תתנהג במידת הענבה, להתבושש מכל אדם, ולהתפחד ממנו ומן החטא, אז תשרה עליך רוח שכינה, וזיו כבודה, וחיי עולם הבא. ועתה בני, דע וראה, כי המתגאה בליבו על הבריות, מורד הוא במלכות שמיים, כי מתפאר הוא בלבוש מלכות שמיים, שנאמר, אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר, אף תיקון תבל בלטימות. ובמה יתגאה לב האדם? אם בעושר, אדוני מוריש ומעשיר, ואם בכבוד, הלול אלוהים הוא, שנאמר, והעושר והכבוד מלפניך. ואיך מתפאר בכבוד קונו? ואם מתפאר בחוכמה, מסיר שפה לנאמנים, וטעם זקנים ייקח. נמצא, הכל שווה לפני המקום, כי באפו משפיל גאים, וברצונו מגביה שפלים. לכן, תשפיל עצמך, וינשאך המקום. על כן, אפרש לך איך תתנהג במידת הענבה ללכת בה תמיד. כל דבריך יהיו בנחת, וראשך כפוף, ועיניך יביטו למטה לארץ ולבך למעלה. ואל תביט בפני אדם בדברך עמו, וכל אדם יהיה גדול ממך בעיניך, ואם חכם או עשיר הוא, עליך לכבדו. ואם רש הוא ואתה עשיר או חכם ממנו, חשוב בלבך כי אתה חייב ממנו, והוא זכאי ממך, שאם הוא חוטא הוא שוגר, ואתה מזיד. בכל דבריך ומעשיך ומחשבותיך ובכל עת, חשוב בלבך כאילו אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא ושכינתו עליך. כי כבודו מלא העולם, ודבריך יהיו באמה וביראה כעבד לפני רבו, ותתבייש מכל אדם. ואם יקראך איש, אל תענהו בקול רם, רק בנחת, כעומד לפני רבו. והווה זהיר לקרות בתורה תמיד אשר תוכל לקיימה. וכאשר תקום מן הספר, תחפש באשר למדת אם יש בו דבר אשר תוכל לקיימו, ותפשפש במעשיך בבוקר ובערב, ובזה יהיו כל ימיך בתשובה. והסר כל דברי העולם מלבך בעת התפילה. והכן לבך לפני המקום ברוך הוא, ותהר רעיוניך, וחשוב הדיבור קודם שתוציאנו מפיך, וכן תעשה כל ימי חיי הבלך, בכל דבר ודבר, ולא תחטא. ובזה יהיו דבריך ומעשיך ומחשבותיך ישרים, ותפילתך תהיה זכה וברה ונקייה ומכוונת ומקובלת לפני המקום ברוך הוא, שנאמר, תכין ליבם, תקשיב אוזניך. תקרא האיגרת הזאת פעם אחת בשבוע ולא תפחות, לקיימה וללכת בה תמיד אחר השם יתברך, למען תצליח בכל דרכיך.
ותזכה לעולם הבא הצפון לצדיקים. ובכל יום שתקראנה, יענוך מן השמיים כאשר יעלה על ליבך לשאול עד עולם. אמן, סלה.